היה לי קשה בהתחלה ליישר את הגב באותו קו עם המקל, אבל כמו שאת הצעת, אני עשיתי את זה כמה פעמים, ככה עם הרבה סבלנות, וראיתי שלאט לאט הגב הולך ומתיישר עם פחות מאמץ. בנוסף, רציתי לומר שכל התרגול מאוד נעם לי בגלל הכלילות שהייתה בו, לא הייתה מורכבות בתנועות עם המקל, הכל היה ממש כזה זורם וחלק וקל, ועשיתי אותו, את כל התרגול עשיתי פעמיים, ומאוד שמחתי לשמוע שהתרגול יהיה בדף המנויים עד יום שלישי, כדי שנוכל, תהיה לנו עוד הזדמנות ליהנות ממנו. אז תודה רבה, זיוית. בשמחה, גם אנחנו נמשיך לתרגל את זה ביום שישי. בואי תראי לנו קצת מה את עושה עם המקל. אוקיי, אז למדתי ככה כמה משחקים אישיים שהמצאתי על המקום, עשיתי דבר כזה, אז גם הידיים זזות על המקל, גם העברת משקל באותו הזמן, אני גם מאוד אוהבת תנועתיות ומאוד נהנית ממנה אחר כך. בכלל רציתי לומר, זיוית, שגם הקרסוליים שלי מאוד מאוד נהנים מהתרגול באופן כללי. הייתה לי בעיה בקרסול לפני כמה חודשים, והכל הסתדר, הנפיחות ירדה, אז זה גם כן בונוס מאוד גדול בשבילי. אני אוהבת גם את התנועה הזאת, היא מאוד משחררת, אגן מצד לצד, אני מרגישה שהירכיים שלי עובדות, במיוחד שהובחנתי באוסטיופורוזיס לאחרונה, אני מקבלת מהתנועה הזאת חיזוק ואין לי בכלל כאבים. אז זה עוד משהו שאהבתי לעשות. אז פשוט הייתי מאוד חופשייה עם המקל. מה שהגוף אמר לי, עם זה אני זרמתי. אז שוב אני מודה לך על הרעיון הזה של המצאתיות. אהבתי את זה מאוד. אני אוהבת להמציא. נהדר. נהדר. אנחנו בעצם ממציאים את מה שכבר קיים. קיימת לנו יכולת התנועה הזו. העידוד להמצאתיות הוא בעצם עידוד לשחק עם היכולות שלך, והיכולות שלך הם הפלא הזה של הגוף, שיכול להגיע גם לפה וגם לפה, ודרך תנועה של המרכז, והרבה דרך תנועה שלא ניתן להסביר אותה במילים. אבל אני רואה מה את עשית עכשיו, וזו תנועה מאוד מתקדמת גם, ויש קאטה עם מקל ארוך, שמעניין שאת עושה את זה, כי בדיוק המורה מדלס, המאסטר מדלס, שאני מצטרפת שם הרי לשיעורים כל שבוע, של תנועות הרבה יותר מתקדמות של השיטה, ותרגול עם המקל במעגל. אז בדיוק הוא דקדק בתנועה שיש בה גם את זה. רוצה לראות? כן. התרגול במעגל, התרגול עם מקל במעגל, מאוד אותו רעיון כמו אל תעשי, רק תראי, רק תסתכלי. אותו רעיון כמו שעשינו היום בשיעור עם 8 ידיים, כפי שאנחנו כבר יודעים, זו שיטה, והשיטה יש בה חזרה על רעיונות, הליכה במעגל זה רעיון, מתרגלים אותו בהרבה צורות. אז יש קאטה שלמה סביב הנושא הזה. כמה תנועות, דרך אגב, אתם חושבים שיש בה? 8.
8 זה מספר שחוזר על עצמו בהרבה מהתרגולים, זה קשור גם בפילוסופיה הסינית וכל מיני דברים שאנחנו לא נכנסים אליהם, אבל אפשר להגיע אליהם דרך האינטרנט. והתנועה היא זו. נראה מורכב. מורכב, אבל זיהית את התנועה שעשית? כן, כן, יופי. זיהיתי. אז למרות שזה מורכב, יכולת להבין קצת מה את רואה, כי את מתרגלת ניואנס מתוך הדבר הזה שיצא ממך באופן טבעי, מזה שהתבקשת לשחק עם מקל, שכל ילד עושה, נכון. פחות ילדות. טוב, שיהיה כל טוב. כל טוב. תודה רבה. תודה רבה. להתראות. ביי ביי.